בעשור האחרון, תקציב החינוך הכפיל את עצמו. משכורות המורים עלו כדי למשוך כוח אדם איכותי למקצוע ההוראה. בכל זאת, זה לא ממש קרה. ציון הפסיכומטרי הממוצע של סטודנטים להוראה הוא נמוך, ועומד על 488. במבחן מיומנויות העבודה, פיאק, נמצא כי המורים הישראלים נמצאים במקום ה-28 מתוך 35 בקריאה, ובמקום ה-30 בחשבון ובמדע. למרות כל האנשים המוכשרים שנמצאים בהוראה, כשמסתכלים על התמונה הרחבה, מגלים שאין ממש שיפור ברמה של המורים שמחנכים את ילדי ישראל. אז למה זה קורה? שכר המורים נקבע במסע ומתן קיבוצי בין משרד החינוך לבין ארגוני המורים שנשלטים על ידי המורים הוותיקים. לכן, מה הפלא ששכר המורים תלוי באופן כמעט מלא בוותק שלהם? מורה מתחיל יקבל שכר של משרה חלקית שעומד בממוצע על 4,800 ש"ח בחודש. ורק בשיא הוותק הוא יגיע לפי 4 בכך. כשמורה ברמת השכלה ומיומנות גבוהה מגיע למערכת החינוך, הוא מגלה שהמערכת פשוט לא מסוגלת לתגמל אותו על זה. והולך, 37% מהמורים בתיכון פרושים מהמקצוע תוך 5 שנים בלבד. מודל השכר מתגמל דווקא את המורים השחוקים, ומעודד אותם להישאר עוד כדי לצבור ותק. כמעט בלתי אפשרי לפטר מורה בישראל. מה שקורה רוב הפעמים הוא שמעמידים אותם בפני ועדה, שמחליטה בדרך כלל לשלוח אותם לבית ספר אחר, או להפוך אותם למפקחים. יש בישראל 2,600 מורים עם רישום פלילי, אבל בערך 10 מורים מפוטרים כל השנה. עכשיו שאלה, הייתם מוכנים לקבל שירות מאדם שאי אפשר לפטר? אז למה אנחנו סומכים על זה עם הילדים שלנו? כשמשרד האוצר הציע להעלות את שכר המורים המתחילים ל-8,000 ש"ח בחודש, ארגון המורים סירב, כי זה מזניח את המורים הוותיקים. בסוף הם ניצחו, וכמעט כל העלאות השכר בעשור האחרון התרכזו דווקא במורים הוותיקים. אנחנו נמצאים במקום השני ב-OECD בפערים בין מורים צעירים למורים ותיקים, ולכן כמעט בלתי אפשרי למשוך כישרונות צעירים לתפקיד. אז מה עושים? צריך לתת למנהלי בתי הספר אוטונומיה, לזכור, לפטר ולקבוע שכר. בבית הספר אנקורי, למשל, נהוגה שיטה של הערכה משולשת. מנהל, צוות והורים. העיקר שיהיה קשר בין הכישורים לעזאזל לבין השכר שניתן להם. בלי קשר לוותק. זה יכלול התנגשות חזיתית עם ארגוני המורים שישבטו. אבל אם לא נלחם בשביל דור העתיד, בשביל מה נלחם? בוא נשחק משחק. אומרים עוד, ואז מדינה שמתחילה באות הזאת בשכר המורים המתחילים בה גבוה יותר מבישראל, אם יש לך אומץ. אוקיי, משחק קצת קשה, בוא נראה. א', אירלנד, יודיו, פנדה, לדרום קוריאה, ג', גרמניה, אי, הולנד, שין, שווייץ, למד, לוקסמבורג,